מיניות היא חלק נכבד מהחיים של כל אדם, כל אדם באשר הוא. ויחד עם זה, זה תחום שמעט מאוד מדובר עליו ומעט מאוד ידוע אודותיו. אנחנו בדרך כלל מסתפקים או בחינוך מיני שעוסק בהפחדות או בבדיחות גסות. אין דיבור אמיתי ולימוד אמיתי על המשמעות של מיניות, על הקשר שלה לאיכות החיים שלנו באופן כללי, והקשר שלה להתפתחות הרוחנית שלנו. באיסטה, בית הספר לאמוניות המקדשים, אנחנו עוזרים לאנשים להכיר את עצמם, בעצם להכיר את המיניות שלהם, להכיר את הקישור שלה לכל תחומי החיים, מהתחום הרגשי, לתחום של תקשורת ולתחום הרוחני. באיסטה, בסמינרים של איסטה, אנחנו עוזרים לכם לקבל כלים שעוזרים לכם בעצם עם עצמכם, בתקשורת של אדם עם עצמו, ללמוד איפה הגבולות שלי עוברים, מהם הגבולות הבריאים שלי, איך אני מתקשר את הגבולות שלי, בין אם אני גבר, אישה או כל מגדר אחר. איך אני מתקשר את הרצונות שלי, את החשקים שלי, את התשוקות שלי, מתוך כבוד לעצמי. ואיך אני מתקשר גם את הגבולות שלי, מה מתאים לי, מה לא מתאים לי, מה לא עכשיו מתאים לי. שוב, מתוך כבוד גם לעצמי, גם לאחר, כך שנוצרת חברה בריאה, חברה שיש בה דיבור אמיתי וכבוד אמיתי גם לעובדה שאנחנו אכן יצורים מיניים, ומיניות עושה אותנו אנשים שמחים וחיים ומלאי ג'וס ומלאי בריאות גם כן. ויחד עם זה אנחנו רוצים שזה יהיה בגבולות של הסכמה אמיתית, לא הסכמה בגלל ריצוי, לא הסכמה בגלל פחד, לא הסכמה בגלל מוסכמות חברתיות, אלא הרצון אמיתי של אנשים לבוא יחד. הדברים האלה צריכים באמת להילמד בתיכון, אם לא בבית ספר יסודי. אמא, מה? לא למדנו אותם. אז צריך וטוב לכל אדם, באמת, לכל אדם בוגר לעבור את הסמינר הזה. באופן מפתיע, פעם ראשונה הסמינר הזה יהיה בעברית. אנחנו בדרך כלל מלמדים אותו באנגלית גם בארץ, כי רוב המורים הם אינטרנשיונל. אבל הפעם במרץ, ב-19 למרץ, שנה זו, שזה בעצם עוד שבוע, יהיה הסמינר הזה לראשונה בארץ בעברית. הוא בעצם מלא, אבל אומרים לי אפשר עוד להכניס אדם, שניים, שלושה, ואנחנו רוצים שכל מי שרוצה יגיע ללמוד ולהתנסות, והאמת לשנות את איכות החיים, להקפיץ, לשדרג את איכות החיים שלכם המון. אישית, אני רוצה להזמין אנשים מהמגזר הערבי, בעיקר. היו לנו בסמינרים של איסטה, אני חושב, שלושה אנשים מהמגזר הערבי בארץ. היו גם בחול, היו אנשים מירדן, מצרים, לבנון. אבל לא מספיק. ואני רוצה ממש להזמין אתכם, חברים, אחים, אחיות שלנו, בואו ותהיו איתנו, ובואו נביא מודעות למיניות לכל אדם. גם אנשים שיוצאים מהמגזר החרדי, גם אליכם אני רוצה לפנות באופן אישי, סתם בגלל שאני בא לי, זה לא איזה משהו, אני בא לי שיהיו אנשים שבאים ממגזרים אחרים, אתיופים, אנשים מהעדה האתיופית, בואו, אתיופים עוד לא היו לנו. אנחנו נורא רוצים להיכנס למגזרים באוכלוסייה שאנחנו עדיין לא מכירים מספיק, ולהכיר אתכם. ולעזור לכם גם לרכוש כלים נהדרים לאיכות חיים גבוהה ולחיבור למיניות ולעומק של רוחניות, מודעות, תודעה. על זה לא בווידאו הזה, אבל בסמינר כן. אז אם אתם רוצים להצטרף, זה הזמן.